תודה רבה לנציגי המשפחות, כמו שאנחנו תמיד אומרים, בתקווה שבאמת בקרוב מאוד לא תצטרכו לבוא לכאן יותר. אנחנו עוברים להצעת חוק שירות לאומי אזרחי, תיקון מספר 6. מישהו, סליחה שאני מפריע לך יולי, כאן. אתם יכולים רגע קצת, שאלו אתכם מה אנחנו צריכים לעשות, לענות פעם אחת, מישהו פה כנציג של הממשלה, להגיד מה אנחנו צריכים לעשות. אין פה נציגי ממשלה, יזהר, אתה... כן, אבל יש נציגי הקואליציה, שהם באי כוחה של הממשלה. מחר גם בית המשפט יהיה בא כוחה של הממשלה. בדיוק, לא יודע מי בא כוחה של הממשלה. אני כיושב ראש הכנסת 7 שנים לימדתי את אנשי הקואליציה ללא הצלחת יתר, שתפקיד של חבר הכנסת זה לא להיות נציג הממשלה, אלא לפקח על הממשלה ולראות מה הממשלה עושה לא נכון. זאת לפחות גישתי, כך אני מנסה גם ליישם אותה. לכן אני לא חושב שחברי הכנסת שנמצאים כאן, הרי מישהו חולק עליי, הם נציגי הממשלה. אנחנו צריכים לראות שהממשלה תעשה את הדבר הנכון ולדחוף אותה לכיוון הזה. אפשר להגיד מילה בבקשה? ומה אתם עושים כדי שהממשלה תלך כיוון הנכון ותחזיר לנו את החטופים? משתדלים, גם משמיעים את דעתנו בפורומים הנכונים, גם משתדלים, גם מעבירים ביקורת איפה שצריך, וכל מה שחבר כנסת כנבחר ציבור צריך לעשות. תכף נתחיל לספור בשנים. יולי, אני יכול להגיד מילה על מה שנאמר פה בהתחלה? מילה אחת קטנה. מי אדוני? קוראים לי שי אור ואני אזרח פשוט. והמילה שלי, שקראו פה לאחדות, אז יש לנו אחדות גורל, כבר אין לנו אחדות מטרה. איבדנו את אחדות המטרה. אמנם יש לנו אחדות גורל, כולנו יושבים פה באותה ארץ מאוימת מבחוץ, לדעתי איבדנו את אחדות המטרה. מי שקורא לי היום לאחדות, קרא לי לפני 20 שנה, הוא שכח מה זה להיות יהודי. מי שקורא לי היום לאחדות, קרא לי לפני שנה אנרכיסט, ואחר כך בוגד, ואחר כך מוגלה, כי אני טייס במקרה, אז אני גם מוגלה. ואתמול הוא אמר שאנחנו קוראים למלחמת אחים. הצופרות בערוץ 14, במקרה גם הייתי אתמול בערב בערוץ 14, הצופרות שרצו להקים קול זעקה, שמחשיבות את עצמם כצופות מבארי ומנחל עוז, כאלה שלא שמעו את דבריהם, אז גם הוא לא מקשיב לנו, ומצד אחד ומצד שני אומר שאנחנו קוראים למלחמת אחים, אנחנו קוראים לרצח. זה מה שביבי עושה, ומשמיץ ציבור שלם וטוב. אף אחד פה בעולם הזה לא חושב שאני אנרכיסט, אף אחד פה בעולם הזה כשמסתכל לי בעיניים לא חושב שאני בוגד. אני לא מסרתי תעודות לסינואר, לא מסרתי לו גם מזוודות כסף, ובכל זאת הוא נוח לו להסתחס אליי כאל ציבור כללי ולהשמיץ את כל הציבור הכללי. אז עכשיו תשאלו את עצמכם, מי פה הפלגן? מי פה פוגע במדינה? מי פה יצר את המצב שבו נאלצו 1,700 חברים מהמיליה שלי של הטייסים וגם רופאים והייטקיסטים לבוא ולהגיד אנחנו לא מוכנים לשרת פה את הדיקטטורה העתידית. טוב. אוקיי. ג'וחה. אתה שם קרוב אליה. ג'וחה. עזוב, באמת, עזוב. אני מתאפק. אני לא אמרתי שום דבר כשגברת נכבדה ציטטה לפני כמה דקות פה איזה פרופסור אחד. הפרופסור הזה 3 ימים לפני הטבח עמד מול 100 איש, מטרים ספורים מן הבית שלי, ואמר שהוא לא מבין את הניסיונות להגיע לפשרה עם האויב. עם האויב, הוא אמר, לא מגיעים לפשרה. את האויב מכריעים בכל האמצעים העומדים לרשותנו. עזוב את הפרופסור הזה. עזוב, 100 איש ישבו מולו, אף אחד לא קם, אף אחד לא מחה, כולם מחאו לו כפיים, מטרים ספורים מן הבית שלי. אני האויב שצריך להכריע אותו בכל האמצעים העומדים לרשותנו. אני גם לא רוצה לשאול את שי אם עשו לו גם תמונה של היטלר. לי כן עשו. אבל לי באשקלון עשו ככה וככה.
אני קורא לאחדות, אתה יושב לידו. אני קורא לאחדות הרבה מאוד שנים, ואני לא צריך הטפות מוסר בנושא הזה. ולגבי מי הפלגן, לא חסרים פלגנים בשום צד. לא חסרים פלגנים בשום צד. תודה רבה, עד כאן בנושא הזה, כי כמו שאמרתי, אני לא רוצה לומר דברים מעבר.